מה שלומדים את הפרקי שירה, שזה יסוד גדול, ופרקי שירה אמרנו כמה פעמים, זה נותן כוח לכל הבריאה כולה. הרי מה זה פרקי שירה? פרקי שירה אדם אומר מה הציפור מברך את הקדוש ברוך הוא, מה כל חיה מברכת, מה כל עשב מברך. והרי בבריאת העולם, איך הקדוש ברוך הוא ברא את העולם? הקדוש ברוך הוא אחרי שברא את כל היקום כולו, אסף את כל החיות, את כל הבהמות, את הכל, ואמר להם בוא כל אחד יתרום את הטוב שלו ונבנה את המשהו המיוחד, את היצור המיוחד, את הבן אנוש המיוחד בעולם. ואז איבס כנמר, כלכנשר, ברירץ קצבי, גיבור קרי, כל החיות תרמו את כל הכוחות החזקים והמיוחדים שלהם, ובזה הקדוש ברוך הוא ברא את האדם. אדם הוא איזה תמצית של תרומה של כל היקום כולו. ומתי שאתה מתפלל אתה מרים את היקום, מתי שאתה מתנהג טוב אתה מרים את היקום, אתה שליח ציבור של היקום. מתי שאתה מתנהג לא טוב, החיות מתנהגות לא טוב, הבהמות מתנהגות לא טוב, כל האנושות כולה מתנהגת לא טוב. ומתי שאתה אומר את הפרקי שירה, שזה כל מלאך, יש כל חיה, כל ציפור, כל פרי, יש לו מלאך בשמיים שאחראי עליו, ואתה ראשון אומר לפחות פעם בשבוע, ביום ראשון בכללים ששוב הישראל, שיש אותם שיהיו ככה, יוחקו בספר לזיכרון עולם, ואתה אומר את פרקי שירה, ואתה מכוון שזה לכל השבוע, לכל יום, וכמו שהגמרא אומרת, כל האומר פרקי שירה בכל יום מובטח לו וכו' וכו', וכל הדברים האלה, אז אתה נותן כוח בנפש שלך, כוח ביקום, אתה נותן ליקום כוח גם לחזיר לך ללכת ולהתמודד עם החיים, כי החיים זה לא דבר קל.